טוב, אז בואו נתחיל בענייננו. אני מזכיר לכם שאנחנו דיברנו בשיעור שעבר על איזושהי סקירה מאוד קצרה, משהו שאתם אמורים כבר לדעת לפחות בצורה כזאת או אחרת ממערכות ספרתיות, והיום בעצם אני רוצה שאנחנו נדבר על איזשהו רעיון, איזשהו קונספט, איזשהו דיזיין פאטרן, אם אתם רוצים, בעצם לתכן של מערכות דיגיטליות, כן? והפייפליין הזה נקרא, הפאטרן הזה נקרא פייפליין או צינור, ובעצם אנחנו נראה בהקשר של latency ו-throughput איך הדיזיין פאטרן הזה מאפשר לנו לתכנן מערכות יותר יעילות. בסדר? אז בעצם אתם זוכרים, אנחנו בשיעור שעבר דיברנו על בעצם הצורך ביצירה של רמות היררכיה, נכון? למעשה בכל פרויקט הנדסי או כל פרויקט מדעי אנחנו רוצים כמה שאפשר בעצם לא לחשוב על פרטים שהם לא חשובים באיזשהו טאסק שבו אנחנו מתרכזים. אז לכן אנחנו נראה במהלך הקורס הזה שאנחנו נתחיל איפשהו שאנחנו היינו כאן באזור הזה של רמת ההיררכיה שלנו, ואנחנו לאט לאט נעלה למעלה. בסדר? אנחנו בהתחלה נראה, לא יודע, גייטים ומערכות ספרתיות, ולאט לאט אנחנו נבנה במעבד ונראה איך כותבים קוד למעבד הזה, איך מחשב עובד על המעבד הזה, איך הוא מתקשר עם העולם החיצוני, מה קורה כשהוא מגיב לאיזושהי חומרה, לאיזשהו input output, ובעצם אנחנו לאט לאט בעצם נרצה לשכוח איך הגייטים האלה עובדים, ונעלה רמת אבסטרקציה. אנחנו היום קצת, אני קצת אראה לכם דברים כאן, כן, באזור הזה של העולם האנלוגי, כן, רק להשכלה כללית, כן, היום אם אנחנו מספיק להתחיל לדבר על זיכרונות, אז נראה קצת בעצם את הדיטלז האלה ברמה אנלוגית. בסדר? אז אני מזכיר לכם מה שראינו בשיעור שעבר, אנחנו דיברנו קודם כל על תזמון של מערכות צירופיות, נכון? על לוגיקה קומבינטורית. אנחנו בעצם הגדרנו שני קבועי זמן, קבוע אחד שקראנו לו contamination delay, בסדר? ובעצם contamination delay הוא הזמן המינימלי אם בעצם שבאינטרוול הזה משינוי, בעצם מאינוולידציה של הכניסה, מובטחת לנו יציאה קודמת יציבה, ולידית. בסדר? זה בעצם, זה הזמן הזה. כן, איפה contamination delay? זה הזמן הזה. כן, בעצם זמן שעובר מאינוולידציה של הכניסה עד לנקודה שבה מתקלקלת היציאה הקודמת. בסדר? עכשיו פה יכולות לקרות קטסטרופות, אבל אחרי שהקטסטרופות האלה עוברות, בעצם מהנקודה שבה יש לי כניסה ולידית חדשה ויציבה, הקטסטרופות האלה חולפות, ומהנקודה הזאת אנחנו מקבלים יציאה ולידית חדשה יציבה. בסדר? והזמן הזה שעובר מכאן לכאן נקרא propagation delay. בסדר? זה בעצם שני קבועי זמן שאנחנו ראינו. אנחנו אמרנו שאנחנו בתכן של מערכת יותר מסובכת שמורכבת מכמה אלמנטים של לוגיקה צירופית, אנחנו חייבים בעצם לכבד את הקבועים האלה, ואם אנחנו מכבדים את הקבועים האלה אז המערכת הכוללת גם כן תעבוד בצורה תקינה ויהיו לה קבועים חדשים. אנחנו ראינו איך לחשב קבועים בסוגים שונים של חיבור של לוגיקה צירופית. בסדר? עכשיו אנחנו ראינו שבעצם אם אנחנו רוצים לממש מכונות מצב, ומכונות מצב זה משהו שאנחנו תמיד נעבוד איתו בעצם, המעבד שאנחנו נבנה גם כן תהיה מכונת מצב יחסית מורכבת, בעצם אנחנו צריכים אלמנט של זיכרון. אנחנו אמרנו שאנחנו לא יכולים לחבר יציאה של לוגיקה צירופית לכניסה של אותה לוגיקה צירופית, נכון? מעגלים בעצם, פידבק, זה משהו שאסור לפי כללים של שקראנו לו משטר סטטי, בעצם משטר שעובד רק עם לוגיקה צירופית, ואנחנו בעצם הגדרנו סוג אחד ולמעשה סוג יחיד שנעבוד בקורס הזה של זיכרון, אנחנו קראנו לו D-flip-flop או positive edge triggered D-flip-flop, זה נקרא דלג-דלג D מדורבן קצה חיובי, אם אתם רוצים מונח עברי. מונח עברי, אז בעצם מה שההתקן הזה יודע לעשות, קודם כל יש לו קלוק, בעצם להתקנים יעשו פליפ-פלופ, למשל בניגוד להתקנים כמו לאץ' יש להם בדרך כלל קלוק, ולמעשה ברגע שאנחנו מדברים על מערכת סינכרונית, מערכת שיש לה שעון גלובלי בכל המערכת,
זה אומר שבעצם אין לנו יותר זמן רציף, כלומר אנחנו כמובן צריכים להתחשב בזמן רציף כשאנחנו מחשבים קבועי זמן למיניהם, אבל למעשה כל השינויים במערכת קוראים בעצם בנקודות דיסקרטיות, שבהם השעון במקרה שלנו עולה מ-0 ל-1. בסדר? אז זה בעצם, זה הנקודה שבה קורה איזשהו איבנט. בסדר? במערכת, ומה קורה ספציפית, מה מבצע המכשיר הזה שקראנו לו DFF, בנקודה הזאת בזמן שהשעון עולה מ-0 ל-1, בעצם זה אותו ה-positive edge trigger שעליו אנחנו מדברים, המכשיר הזה יודע לדגום את הכניסה שלו D, ולאגור אותה בתוך תא זיכרון שיש לו בפנים. בסדר? ואחרי זה הוא משקף אותה, אחרי כמובן כל קבועי הזמן הרגילים שלנו, כן? הוא יודע לשקף אותה ביציאה שלו Q. בסדר? אחרי שבעצם בזמן הטריגר מתבצעת נעילה של הכניסה בתוך הפליפ פלופ. אחרי זה אני יכול לנתק את הכניסה ולעשות איתה מה שאני רוצה, היציאה Q עדיין תשקף את המצב שאנחנו שמרנו, שאנחנו נעלנו. בסדר? עד לעלייה של השעון הבא. בסדר? אז זה מה שהדיפליפ פלופ יודע לעשות. אנחנו כמובן אמרנו שאין שום דבר במערכות אמיתיות שקורה בצורה מיידית, נכון? לכן הוא גם לא יודע לדגום כניסה שלא הייתה יציבה מספיק זמן, אז לכן אנחנו צריכים את הדילי השלילי הזה, שנקרא setup time, בעצם זה אומר שהכניסה צריכה להיות יציבה זמן מסוים לפני הטריגר, ואנחנו גם צריכים להשאיר אותה יציבה קבוע זמן אחר, שנקרא קבוע זמן hold, אחרי הטריגר. בסדר? אז אם אנחנו יודעים לבנות מערכת שמשתמשת בדיפלופ-פלופ שמקיימת את הקבועים האלה, אז בעצם תהיה לנו מערכת תקינה. בסדר? שאלות? כן, בעצם יש כמובן הרבה מאוד סוגים אחרים של פליפ-פלופים, לצורך הפשטות בקורס הזה נשתמש רק בדיפ-פלופים, למעשה כל אחד שקול לכל אחד אחר, אם אתה חושב על זה, אבל קל לעשות דיזיין עם דיפ-פלופ, זה פליפ-פלופ פשוט, יש פליפ-פלופים יותר מסובכים, אנחנו רוצים מערכות סינכרוניות, אנחנו רוצים שלכל פליפ-פלופ יהיה שעון, לכן אנחנו למשל לא משתמשים בלאצ'ים, כן. כן, כמובן אנחנו, כמובן יש, אני אראה לכם קשר בין כמה קבועים בהמשך, בסדר? אז אם אני לא עונה אחרי זה על השאלה, אז תשאל אותה עוד פעם, בסדר? בעצם יש כמה דברים כמה דיזיין שהם מאוד נפוצים עם פליפ-פלופ, כמו למשל שיפט רג'יסטרס, שבשבילם צריכים לקיים איזשהו קשר בין קבועי הזמן, בסדר? אבל למעשה, יש לנו contamination delay ו-propagation delay מהקלוק ליציאה. בסדר? זה בעצם, זה הקבוע החשוב, הקבוע הסטטי החשוב שיש לנו לפליפ-פלופ. בסדר? ובעצם סיימנו בשיעור שעבר, אנחנו סיימנו את השיעור בכך שהתחלנו לדבר על שני מושגים של latency ו-throughput. נכון? אז בעצם המושגים האלה מתייחסים לאיזשהו סטאפ שיש לי בו יחידה חישובית, עם איזשהו סטרים של כניסות, נגיד אפילו סטרים אינסופי, היחידה הזאת יודעת לטחון את הכניסות האלה ולייצר איזשהו סטרים של יציאות. כרגע לא משנה מה המכונה הזאת עושה, יכולה לעשות פעולה לוגית, יכולה לעשות פעולה אריתמטית, יכולה להיות מכונת מצב, זה יכול להיות מאבד, נכון? שיודע למשל לקחת מספרים נגיד של איזשהו וקטור ולהכפיל אותם באיזושהי מטריצה, לפלוט וקטור של תוצאה. כרגע לא משנה ספציפית מה הוא עושה. נכון, אבל מה שמעניין בעצם אם אני אצייר את הזמן, אם אני אצייר את הזמן, אז בנקודה מסוימת, בואו נקרא לה נקודה 0, בואו נכתוב פה input וoutput, נגיד בנקודה מסוימת פה, אני הכנסתי כניסה x1, למעבד הזה, למכונה הזאת לקח קצת זמן לאבד את התוצאה הזאת, ופה אני אוציא output y1. בסדר? אז בעצם הזמן הזה שלקח לי מכניסה ליציאה נקרא latency. בסדר? זה latency.
עכשיו, throughput בעצם מתייחס, אז latency כמובן נמדד ביחידות של זמן, נכון? עכשיו, throughput זה בעצם, זה בעצם, קצב זה, סליחה, throughput זה גודל שבעצם מודד קצב של חישוב, לכן הוא בעצם ביחידות של output לשנייה, או בעצם 1 חלקי שנייה, נכון? זה בעצם קצב של כמה יציאות אני מייצר ליחידת זמן. בסדר? אז במקרה הזה, throughput שווה ל-1 חלקי ה-latency מינוס סתם, נכון? בסדר? ומה שאני רוצה שאנחנו נשאל היום את עצמנו, האם אנחנו יכולים לעשות יותר טוב מזה? בסדר? שאלות? כן. כן, אני מניח שזה נקודה מצוינת. בעצם השאלה האם זה אחד חלקי latency ספציפית לאינפוט הזה או לכל החישוב, פה אני מניח שבעצם לוקח לי אותו זמן לבצע את הפעולה בלי תלות בדאטה, כן? שבעצם שהlatency היא לא תלוית דאטה. זה לא תמיד המצב. אנחנו נראה למשל מימוש של מעבד MIPS, שנקרא לו multi-cycle MIPS, שם ה-latency של כל פקודה תהיה תלויה בסוג של הפקודה. בסדר, אז בואו נניח לצורך פשטות שהמכונה הזאת בנויה ככה שהלייטנסי שלה זה worst case של כל הלייטנסי, בסדר? שזה תכן הכי פשוט, אולי לא הכי יעיל, בסדר? אז בואו נסתכל על שתי דוגמאות, נניח שאני רוצה לחבר N מספרים, כן, בעצם לבנות אקומולטור של N מספרים, נגיד אני מחשב מה שנקרא סכום הוריזונטלי, כן, של וקטור. חשב x1 פלוס x2 פלוס x3 עד xn. ויש לי יחידת אדר, שבעצם מסומנת פה, זה האדר שלי. אחת מהדרכים לממש את האלגוריתם הזה, כן, מה זה אלגוריתם? כן, אלגוריתם זה פשוט סכום i מ-1 עד n של xi, נכון? זה האוטפוט שלי. זה בעצם האלגוריתם שלי. אז דרך אחת לממש את האלגוריתם הזה, זה פשוט סכום סקוונציאלי, נכון? אני בהתחלה אני שומר מצב שהוא אפס, וכרגע בואו לא ניכנס לפרטים כמה ביט אני צריך בשביל המצב הזה, כמה ביט אני צריך לכניסה, כמה ביט אני צריך ליציאה, זה כמובן תלוי באיזשהו חסם שיש לי על N, נכון? כי בעצם ככל שאני מוסיף יותר מספרים, אני צריך להרחיב את הרוחב של המילה, כי אחרת אני יכול לקבל overflows למיניהם. אז נגיד אני מתחיל ממצב אפס, שאני שומר באיזושהי יחידת זיכרון, אני מקבל כניסה ראשונה, אני קורא את המצב, זה בעצם המצב, בואו נקרא לו y0, זה בעצם איזושהי יציאת ביניים, נכון? אני מוסיף אליו את x0, ומייצר תוצאה שנקרא לה y1. y1 זה סכום חלקי, נכון? בעצם y1 שווה ספציפית ל-x1, נכון? ואני שומר את המצב הזה בזיכרון. בקלוק הבא אני מכניס אינפוט הבא, אני מכניס x1. בסדר? אני מכניס x1 ואני מחבר אותו ל-y0. אז עכשיו יש לי סכום חלקי של שתי כניסות. בסדר? ואחרי שאני קראתי n כניסות שבעצם ניתנו לי בצורה טורית, יש לי תוצאה סופית. בסדר? כן. אני אומר בעצם, כשהמכונה מתחילה לפעול, אני דורס את הזיכרון וכותב שם 0. בסדר? כמובן צריכה להיות איזושהי לוגיקה שעושה את זה. שפה לא מצוירת. כן. בדיוק, אז בואו, בעצם, שאלה מצוינת, בעצם, מה ה-latency פה? יש לי איזושהי יחידת זמן של הקלוק, שאנחנו כבר יודעים לחשב אותה, נכון? אנחנו כבר חישבנו את זה בשיעור שעבר. בעצם אנחנו צריכים להתחשב בקבועים של הסטאפ ושל ההולד של הזיכרון, פלוס הדיליי של הלוגיקה, נכון? שצריכה לבצע את החישוב. אנחנו רוצים שהתוצאה, בעצם שמהכניסה, אני מכניס כניסה קצת לפני העלייה של השעון, היא מתייצבת, אני מעלה את השעון, נכון? אני מבצע את החישוב עם הלוגיקה הצירופית, מייצר תוצאה, אני צריך להכניס אותה לכניסה של הזיכרון, להמתין זמן hold, אחרי שהשעון עלה, ואז יש לי שמירה תקינה של המצב, נכון? אז בעצם בואו נקרא למחזור השעון הזה, בואו נקרא לו T0, זה מחזור השעון, בסדר? יש לי N כניסות, אז אני צריך בעצם, אני מבצע את החישוב ב-N מחזורי שעון, נכון? אז ה-latency שלי זה N כפול T0, בסדר? כולם מסכימים ש-latency זה N כפול T0?
בסדר? כן. לא, ספציפית, latency למערכת הזאת, זה זמן שעובר בין הנקודה שבה אני נתתי את הכניסה, במקרה הזה הכניסה ניתנת סקוונציאלית, אז אני מחשב אותו מהנקודה שבה התחלתי לתת את הכניסות, נכון? עד לנקודה שקיבלתי את התוצאה, נכון? אז יעברו לי פה, אין מחזורי שעון, נכון? אז לכן זה N כפול T0, ש-T0 זה מחזור השעון, וכמובן T0 נקבע למעשה, בדרך כלל הקבועים של הפליפ-פלופ הם זניחים בהשוואה לקבועים של איזושהי לוגיקה צירופית שעושה פעולה אמיתית, אז לכן למעשה זה N כפול הדילי של הלייטנסי של היחידה הזאת, נכון? אז זה N פעמים הלייטנסי של היחידה הזאת. בסדר? זה מימוש אחד מסוים, המימוש הזה בעצם הוא מאוד חסכוני בלוגיקה, נכון? אם אני שם אותו על סיליקון, הוא תופס מעט שטח. כי נגיד אני צריך לעשות חישוב בומבסטי, כן? נגיד אני רוצה לעשות חישוב בפלוטינג פוינט 64 ביט. זה הרבה גייטים, הרבה, לא יודע, אלפי גייטים, עשרות אלפי גייטים שאני צריך לשים לשם, ואם אני צריך לשכפל את זה הרבה פעמים, אז זה תופס מקום, נכון? אבל בעצם במה אני משלם פה? בזמן, נכון? אני צריך N, בעצם לעשות סכום, אני צריך סכום של N מספרים, אני צריך N, אין פעמים latency של אותה יחידה אריתמטית. האם אנחנו יכולים לעשות יותר טוב? אנחנו יכולים, נכון? אנחנו יכולים, בעצם אנחנו יכולים לבנות אלגוריתם אחר. בואו נסתכל על, למשל על מקרה ש-N שווה ל-8. כן, אז פה אני ציירתי חץ אחד, למעשה כמובן פה מדובר בשני חצים, כן? אז אני מכניס לפה נגיד X1 ו-X2, לפה X3 ו-X4, X5 ו-X6, X7 ו-X8, ותחשבו שאני פשוט מחלק את החישוב לאיזשהו סוג של עץ בינארי, נכון? אז בהתחלה אני מחשב את כל הזוגות, סתם דוגמה במקרה הזה, X1 ו-X2, X3 ו-X4, קיבלתי בעצם ארבעה סכומים חלקיים, נכון? עכשיו את הארבעה סכומים החלקיים האלה אני מסכם לעוד שני סכומים חלקיים, נכון? אלה שני הסכומים החלקיים, ואת שני הסכומים החלקיים האלה אני מסכם ביחד וקיבלתי תוצאה. עכשיו היא עולה יותר, חישוב כזה עולה יותר ממה שהיה לנו מקודם מבחינת שטח, נכון? מבחינת כמות הגייטים שאני צריך לשים. פה היה לי רק אדר אחד וזיכרון, שזיכרון במקרה הזה יחסית זניח, אני מניח. לעומת זאת פה יש לנו כמה? יש לנו שבעה אדרים, נכון? אז זה פי שבע יותר שטח, נכון? מה לגבי ה-latency? אז אם, נגיד, אם T0 זה עדיין אותו דילי של האדר היחיד שלנו, פה שימו לב שהעומק של העץ זה לוג 2 של N, נכון? לצורך פשטות נניח ש-N מתחלק, N זה חזקה שלמה של 2, כן? אז זה לוג 2 של N כפול ה-latency של האדר היחיד, נכון? אז במקרה הזה זה 3 כפול N ולא 8 כפול N, נכון? אז זה חיסכון מאוד גדול ב-latency, שילמנו עליו כמובן ב... בשטח סיליקון. בסדר? כן. נכון, עכשיו... נכון, עכשיו שאלה בעצם כמה עולה לי רגיסטר, זו שאלה טובה. אם הלוגיקה הצירופית הזאת היא מאוד פשוטה, אז הרגיסטר כבר מתחיל לעלות לי, נכון? ואז אני באמת צריך לקחת בחשבון כמה עולה לי הרגיסטר. בדרך כלל זה לא המצב, בדרך כלל הלוגיקה הצירופית תופסת הרבה מקום, ורגיסטרים זה איזשהו אוברהד יחסית זניח. לא תמיד, אבל זה בדרך כלל המצב. כן. בהחלט. בהחלט, בהחלט, בהחלט. למשל, באלגוריתם השמאלי, אני יכול לתת אורך דינמי של סדרה. יש פה קוויית אחד, נכון, עדיין. הרוחב של האקומולטור צריך להיות תלוי במספר מקסימלי של כניסות, נכון? כי אחרת אני יכול לקבל אוברפלו. נכון, פה אני יודע מראש, אז לכן אני יודע כמה ביטים יש לי ביציאה. פה, אם אני שם כמות מסוימת של ביטים, אני מוגבל לכמות מסוימת של כניסות ב-worst case, כדי לא לקבל אוברפלו. בסדר? עכשיו, מהי ה-throughput במקרה הזה, במקרה השני? במקרה הזה גם כן, אחד חלקי ה-latency, כן? זה נשמע כאילו שהסופות זה תמיד איזשהו אחד חלקי ה-latency, האם זה באמת המצב? בסדר, אז בואו נראה.
בואו נראה בעצם מה קורה לשימוש שלנו באלמנטים של החומרה בדיזיין שאנחנו הצענו בדיזיין השני, כן, של העץ הבינארי. בואו נראה מה קורה כאן. בסדר, אז אני נותן כניסות בזמן אפס. ובואו נעקוב אחרי החישוב. נכון? בהתחלה לקח לנו T0 זמן, עוד פעם תסתכלו על החישוב. אני מכניס את האינפוטס. בעצם הרביעייה הזאת של האדרים עובדת במקביל, בו זמנית. בסדר? וכעבור זמן T0, יש לנו יציאות ולידיות, נכון? היציאות האלה נכנסות לזוג אדרים הבא, שגם הוא לוקח T0 זמן בשביל לעשות את החישוב, ויש לי שתי יציאות ולידיות של הסכומים החלקיים, נכון? עכשיו, האדר הסופי גם כן לוקח לו זמן T0, וכעבור זמן, בעצם כולל שלוש פעמים T0, כמו שאנחנו ראינו, יש לנו output, נכון? מה קורה לגבי היוטיליזציה של החומרה? האדרים האלה פעלו רק באינטרוול הזה, נכון? בעצם כל העמודה הראשונה של האדרים פועלת רק באינטרוול הזה, שזה בעצם T0 מתוך שלוש פעמים T0, נכון? שזה שליש מהזמן, נכון? ושאר הזמן הם לא פועלים, לא מבצעים חישוב. נכון? אותו דבר לגבי העמודה השנייה, אותו דבר לגבי העמודה השלישית. אז בעצם יש פה איזושהי הבטלה, נכון? בעצם זה כאילו שיש לנו עובדים על payroll, אבל שני שליש מהזמן הם לא עושים כלום, נכון? זה לא יעיל. אנחנו סתם משלמים להם כסף. כסף במקרה הזה זה למשל הספק שהיחידות האלה צורכות, ומקום שהן תופסות, נכון? אבל בעצם אנחנו מקבלים רק שליש תפוקה. בסדר? בואו ננסה לשפר את זה. מה אנחנו יכולים לעשות? בואו ננסה להכניס input לא כל 3T0, נכון? פה אנחנו הכנסנו input, שימו לב, פה אנחנו הכנסנו input כאן בזמן 0, והאינput הבא ייכנס כאן, נכון? אחרי שסיימנו את החישוב. בסדר? אבל למעשה האדרים האלה הראשונים פנויים כבר אחרי זמן T0, נכון? בואו נכניס להם עוד input. עכשיו אם נעשה את זה, זה מה שאנחנו רוצים לעשות, נכון? זה בעצם, זה היוטיליזציה שהייתה לנו עד עכשיו, נכון? זה ככה אנחנו עובדים. בסדר? אז אתם רואים שבעצם ברגע שהיחידה לבנה היא לא עושה כלום. עכשיו בואו ננסה להכניס אינפוטים כל T0 זמן, נכון? עכשיו אם בעצם, אם אכן אנחנו יכולים לספק את האינפוטים האלה, כל בעצם T0 יחידות זמן, כן? זה לא תמיד אפשרי, אבל נניח שהחישוב לוקח כל כך הרבה זמן, והאינפוטים הם כאלה קטנים, שאין לנו בעיה, בעצם אין בעיה למערכת ה-I או למערכת הזיכרון שלנו, לספק את האוכל הזה לחיה הזאת שתוכנת מספרים. בסדר? אם זה לא המצב, אז אנחנו לא נרוויח מזה שהחיה הזאת תוכל יותר מספרים ליחידת זמן, נכון? אבל נניח שאנחנו יודעים להזרים לה מספיק, בקצב מספיק מהיר את האינפוטס, ולקחת כמובן באותו קצב את האוטפוטס, אז בעצם אנחנו במקרה הזה כן רוצים לייעל את הקצב או את הסרופוט של היחידה, נכון? במקרה הפוך אין בכלל סיבה לעשות את זה. בסדר? אז בעצם במקרה, בעצם לכן נהוג להבדיל בין מה שנקרא חישוב שהוא CPU bound, לבין חישוב שהוא memory bound או IO bound, כן? CPU bound זה אומר בעצם שצוואר הבקבוק שלי זה אריתמטיקה. שם בעצם הקצב הכי נמוך. נגיד יש לי זיכרון שיודע להזרים, לא יודע, כמה עשרות או מאות גיגבייט לשנייה, אבל הסרופוט של החישוב שלי הוא נגיד פי 10 יותר קטן. אז בעצם למה אני צריך מערכת זיכרון כזאת מהירה, נכון? זה גם כן עולה לי במשהו, נכון? אז בואו נעשה חישוב יותר מהיר כדי שהכל יהיה פחות או יותר balanced. זה לא תמיד פשוט, אבל זה בעצם, זה לפחות העיקרון שלנו שצריך להנחות אותנו. אנחנו רוצים שלא יהיו צווארי בקבוק יותר מדי גדולים בשום מקום בתוך המערכת. אז בעצם השאלה שלנו, איך אנחנו למימוש הזה שאנחנו בנינו, איך אנחנו מספקים לו כניסות כל T0 יחידות זמן. בסדר? כדי בעצם למנוע את ההבטלה הזאת של החומרה. בסדר, אז אנחנו רוצים לעשות משהו כזה.
נכון? פה אין אבטלה. פה אנחנו מנצלים, לפחות הסימפטוטית, אנחנו מנצלים את כל החומרה, נכון? יש איזושהי תופעת מעבר בכניסה הראשונה ובכניסה האחרונה, כן, בכניסה האחרונה אנחנו כבר לא נותנים יותר כניסות, אז תהיה לנו אבטלה, אבל בעצם אם אנחנו מדברים על חישוב שמתבצע כל הזמן, על איזשהו סטרים אינסופי, או שה-N שלנו מספיק גדול, בעצם התופעות מעבר עליהן זניחות, נכון? בסדר, אז לכן אנחנו יכולים להתעלם מהם ולהגיד שאנחנו נקבל 100% utilization לפחות הסימפטומי. אבל האם אנחנו באמת יכולים לעשות את מה שאני ציירתי פה? לא כל כך, נכון? כי אם אנחנו נעשה את מה שאני ציירתי, אנחנו נפר את הכללים של המשטר הסטטי, נכון? אנחנו בעצם עוד לא סיימנו את החישוב, ואנחנו כבר מכניסים, אנחנו כבר בעצם עושים אינוולידציה ליציאה, לכניסה שהייתה לנו ללוגיקה צירופית, נכון? ייקח לנו איזשהו קבוע של contamination delay עד שהקלקול הזה יפעפה קדימה, בדרך כלל זה קבוע מאוד קטן, ואז עוד לא הספקתי לסיים את החישוב, אני כבר הרסתי הכל, נכון? זה ברור? כן. נגיד אני הכנסתי פה כניסה, והכניסה הזאת עכשיו מפעפעת לי לכאן, בסדר? ופה אני התחלתי את החישוב הזה, ועכשיו אני הרסתי את הכניסה הזאת, כי אני הכנסתי כניסה הבאה. בסדר? עכשיו, הקלקול הזה מיד, כמעט מיד, כי קבוע contamination בדרך כלל הרבה יותר קטן מ-propagation delay, הקבוע הזה יפעפע לכאן, והכניסה הזאת גם כן תתקלקל. אז כל החישוב שאני אבצע מכאן ואלך, מקולקל, נכון? אני עוד לא שמרתי את התוצאה, ואני כבר קלקלתי אותה. בסדר? אז אני לא יכול לעשות את זה. כי שוב, זה יכול לעבוד לי במקרה, זה יכול לי לעבוד על כניסות מסוימות, זה לא יעבוד באופן כללי, כי זה מפר את הכללים של המשטר הסטטי. זה לא טכן נכון. כן. T0 זה propagation delay. בעצם כשאני מדבר על latency של לוגיקה צירופית, אני כמובן מתכוון לpropagation delay, נכון? אבל contamination delay זה קבוע הרבה יותר קצר. נגיד לוקח לי propagation delay של 10 ננו שניות, אבל contamination delay רק של ננו שנייה. כן? בעצם אחרי ננו שנייה הכל מתקלקל. בסדר? כן. בסדר, אז מה יקרה אם אני אעשה את זה? זה גם כן לא יעבוד. Contamination delay זה משהו מאוד, מאוד קצר, נכון? אני צריך בעצם להמתין עד לפרופגיישן דיליי של כל השכבות, שזה 3 פעמים כפול הפרופגיישן דיליי, מינוס הקונטמינשן דיליי של הכניסה. אתה מקטין את הזמן שבו אתה שם את זה, אתה צריך להתחשב באחד. כן, אבל עוד פעם, תזכור שאני צריך להמתין פרופגיישן דיליי עד ליציאה, ואולי אני אחסוך מהשלוש פעמים T0 איזשהו קבוע קטן של ה-contamination delay. זה עדיין יהיה 3 פעמים כפול T0 מינוס איזשהו קבוע קטן של ה-contamination. ובדרך כלל הקבוע הזה קטן, אז זה לא יחסוך לי הרבה. זה עדיין יהיה 3 פעמים כפול T0 מינוס אפסילון. בסדר? כן. אבל הדגימה היא כל אין פה דגימה, זה מערכת צירופית כרגע. זה מערכת סטטית. בלי שעון. כלומר, אני עדיין יכול לדבר במונחים של שעון, אבל השעון הזה כרגע לא מחובר לכלום, נכון? בסדר? כן. לא, טוב, זה תלוי בקבועים, אבל בדרך, תחשוב על contamination delay שואף לאפס, ועל propagation delay מאוד גדול. בסדר? שזה המקרה הטיפוסי. בסדר? אז לכן זה לא יעזור. אתה תרוויח מעט מאוד. בסדר? אז מה כן אנחנו יכולים לעשות? מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו עדיין רוצים בעצם שהחישוב שלנו ייראה ככה. אנחנו רוצים שהחישוב שלנו ייראה ככה. נכון? כמו זרימה בתוך צינור. בדיוק, אז אני, בעצם אני צריך לפרק או לבודד, כן, לחצוץ, כן, to buffer, בין השכבות של היחידה הזאת, ובעצם איך אני יכול לחצוץ בין השכבות, אני צריך לשים משהו שידע לאגור לי את המצב הקודם, ואז לאפשר לי בעצם לקלקל את כל מה שהיה לפניו, ומי שיודע לעשות את זה זה פליפלופ, או רגיסטר, נכון? רגיסטר זה וקטור של פליפלופ, רגיסטר זה בעצם, רגיסטר באורך n ביטים זה פשוט שורה של n פליפלופים עם אותו שעון, בסדר? מה השאלה? תהיה איזושהי תוספת של זמן, ושוב, אנחנו מדברים על מצב שבו
שבו קבועי הזמן של הלוגיקה הם הרבה יותר גדולים מאלה של הפליפ-פלופ. אם זה לא המצב, אז זה שיקול. האם אנחנו, בעצם, למשל, האם אני רוצה לחצוץ בין כל שכבה כזאת, או אולי בין כל זוג שכבות, כן? זה משהו שדורש שיקול דעת. נכון, אז בעצם מה שאנחנו מקבלים כתוצאה זה מערכת כזאת, כל בעצם כל ריבוע פה זה רגיסטר, ובעצם כשאני, עוד פעם, כשאני מדבר על רגיסטר, הכוונה לווקטור של פליפ-פלופים, כן? כי בעצם רגיסטר, פליפ-פלופ יודע לזכור ביט אחד, רגיסטר יודע לזכור N ביט. בסדר? ואז בעצם, ואז מה קורה? כשאני מחשב את הכניסה, אני נועל אותה בתוך הרגיסטר, עכשיו הכניסה הזאת ולידית כי הרגיסטר מספק אותה. אני יכול לקלקל את כל מה שהיה לפניו, נכון? כי במהלך מחזור שעון, הרגיסטר מספק תמיד כניסה ולידית, נכון? היציאה של הרגיסטר תמיד ולידית. בסדר? ואז בעצם בואו נחשב מה קרה לנו במערכת הזאת. כן, זה בעצם הוויזואליזציה, כן, יש לכם את הוויזואליזציה הזאת, שזה למעשה assembly line, נכון? מה קורה ב-assembly line טיפוסי? יש לנו כמה תחנות, ויש איזשהו פס שנע במהירות קבועה, בדרך כלל לפחות זה המקרה הקלאסי, שיש עליו איזשהם חלקים, ובכל תחנה עושים איזושהי פעולה. בסדר? ואז יכול להיות שיש לי 100 תחנות בדרך, אבל כל בעצם, נגיד בין כל תחנה ותחנה יש מטר, אני נוסע במהירות של מטר לשנייה, כן? אז נכון שמכניסה של איזשהו חלק עד ליציאה שלו מהצד השני יעברו 100 שניות, נכון? אם כל הפס הוא בערך 100 מטר, אבל כל שנייה יוצא בעצם מוצר מוגמר מהפס, נכון? אז נכון שהלייטנסי מהכניסה ליציאה זה 100 שניות, הסרופוט, הקצב, זה 1 חלקי שנייה, נכון? בסדר, אז יש פה שיפור של פי 100. וכן, אז זאת, זה בעצם הסרט המפורסם של צ'רלי צ'פלין מן הסתם. אז ככה זה נראה. אתם רואים? כמה תחנות. בכל תחנה מתרחש איזשהו חישוב. ואם לא, לא, אם לא מתכננים את זה בצורה נכונה, אז כמובן השגיאות הן קטסטרופיות, נכון? טוב, בסדר. הבנו את העיקרון, נכון? אולי עוד מטאפורה נוספת, בעצם זה התפשטות של חזית גל, כן? אז אני זורק טיפה או איזשהו עצם לתוך אמבט של מים, נכון? ומתפשטת לחזית גל, נכון? וככל שהזמן עובר, החזית יותר ויותר רחוקה, נכון? אז גם זאת מטאפורה שהיא מועילה לצורך הדוגמה שלנו, אנחנו יכולים בעצם לחשוב על איזושהי פרופגציה, על איזשהו פעפוע של חישוב, שבעצם איפה נמצאת חזית החישוב, ומאחורה יש בעצם חישובים של הזמנים הקודמים. בסדר? אז בעצם הרעיון הזה של, בעצם של assembly line, זה בעצם זה רעיון או איזשהו design pattern שמשתמשים בו המון, כמעט בכל מערכת לוגית שאתם יכולים לחשוב עליה, בעצם בתחום הזה הוא נקרא פייפליין או צינור. אנחנו בעצם רוצים לנצל את העובדה שיש לנו כמה יחידות חומרה, ובעצם להפעיל אותם ביוטיליזציה מלאה, או לפחות ביוטיליזציה מקסימלית, כן? כמו שאנחנו ראינו בדוגמה הפשוטה שלנו, כן? אז בעצם אם יש לנו, למשל, כמו בדוגמה הקודמת, אין תחנות, כל תחנה באורך זמן שווה, אז בעצם אנחנו יכולים, לפחות אסימפטוטית, להגיע לסרופוט לא של 1 חלקי NT0, אלא לסרופוט של 1 חלקי T0. בסדר? למעשה, סרופוט של 1 חלקי הדילי של תחנה בודדת, או למעשה לקצב של כל תחנה, ולא לקצב של סכום של כל תחנה, או בעצם 1 חלקי הסכום של כל תחנה.
כמובן, כמובן, כמובן. אז, אז בעצם זה נקודה חשובה. הסרופוט כמובן, זה בעצם זה איזשהו סרופוט אידיאלי, נכון? עכשיו בפועל ל-latency של התחנה אני צריך גם להוסיף latency של הרגיסטר. אם ה-latency של הרגיסטר לא זניח, אז יכול להיות שבעצם לא כדאי לי לעשות צינור של איזושהי מערכת. בדרך כלל latency של רגיסטר הוא זניח. זה קבועי זמן קטנים בהשוואה לקבועי זמן של הלוגיקה. לכן כשאנחנו מדברים לפחות ברמה ארכיטקטונית, כן, איך אני לוקח מערכת ועושה לה צינור, אני פשוט מניח שהקבועים האלה שווים לאפס, ואז אני מקבל כל מיני בעצם חסמים כאלה כמו 1/T0. בפועל יש שם עוד איזשהו אפסילון שמתווסף ל-T0, אם האפסילון הזה הוא לא זניח ביחס ל-T0, אז יש לו השפעה. בסדר? זה החיים האמיתיים. אבל הרבה פעמים כדאי עדיין לעשות את זה. כדאי לעשות את הפיצול הזה, זה מכניס קצת חומרה, קצת יותר אספק, קצת יותר דיליי, אבל בפועל אני מקבל סרופוט יותר גדול. אם המטרה שלי זה להגדיל סרופוט, יכול להיות שהמטרה שלי היא אחרת. יכול להיות שיש לי מספיק קצב, אבל למשל אני צריך שהסוללה שלי תשרוד יותר זמן. זה שיקול אחר. בסדר? בעולם המודרני יש הרבה מאוד שיקולים שאולי לפני 20 שנה לא היו כל כך רלוונטיים, ואז כן, כשיש לי מחשב שמחובר לחשמל, אז אני רוצה שהוא יהיה כמה שיותר מהיר. זה לאו דווקא השיקול של היום. בסדר, אז בואו נסתכל על הטיימינג דיאגרם של החומרה שאנחנו ראינו עד עכשיו. אני מסמן בכל צבע בעצם כניסה שונה, אז בואו נקרא לכניסות, למשל זאת תהיה כניסה X1, זאת תהיה כניסה X2, X3, X4, X5. ובעצם מה שאנחנו עוקבים אחריו זה בעצם יום אחד של הכניסה הזאת בתוך המערכת. בסדר? מכניסה ליציאה. תחשבו שבעצם בסרט של צ'רלי צ'פלין היינו עם ספרי אדום מסמנים בכניסה של החלק ההתחלתי, כן? שנכנס לתוך האסמבלי ליין, היינו משפריצים עליו צבע אדום, ועל חלק הבא היינו משפריצים צבע ירוק. ואז היינו יכולים לראות איפה החלק האדום הזה בכל השלבים של האסמבלי. בסדר? אז קודם כל יש לנו פה תחנה A, אני בעצם מתייחס ליציאה של השכבה הראשונה של האדרים, בעצם זה הסכומים החלקיים הראשונים. בסדר? אז כעבור propagation, הנה, הכניסה מתייצבת נגיד בשלב, בזמן אפס, לוקח איזשהו propagation delay ללוגיקה הצירופית, לאדר, ופה מתייצבת לה היציאה A. בסדר? היציאה A הזאת צריכה להיות, אז בואו נקרא, זה בעצם זה ה-propagation delay של הלוגיקה הצירופית, כן? בעצם האינטרוול הזה. אחרי זה אני צריך להחזיק את הערך הזה ולידי לזמן setup של הרגיסטר, נכון? ואז אני יכול עוד פעם לשנות את הקלוק. כן, אז בעצם פה אני ציירתי שהיציאה בעצם עוברת עם ולידציה מיידית, בפועל אני צריך להחזיק אותה טיפה יותר זמן גם זמן hold, נכון? זה ה-TH. מסכימים? אז בעצם, ואחרי זה אני עוד פעם יכול לקלקל אותו. אז בעצם מהקבועים של propagation delay, setup time ו-hold time, אני בעצם קובע את מחזור השעון, נכון? אז אם בעצם הזמן הדומיננטי פה זה ה-propagation delay של הלוגיקה הצירופית, אז בעצם אני יכול להתעלם מהקבועים של הפליפ-פלופ ורק להגיד שזה בעצם אותו T0 כמו שהיה לנו מקודם. אחרת זה T0 פלוס עוד קצת. בסדר? ושימו לב בעצם שבנקודה הזאת, התוצאות הביניים ננעלו בתוך הרגיסטרים, נכון? אז פה יש לי ערך אדום, ועכשיו אני יכול לקלקל את הכניסות, ולבצע את החישוב החדש. החישוב החדש ינעל בתוך הרגיסטרים בנקודה הזאת, נכון? אבל בנקודה הזאת גם תנעל בתוך הרגיסטרים הבאים, תוצאת הביניים השנייה שקראתי לה B. בסדר, אז זה כאילו שהחלק האדום שלי עבר לאדם אחר באסמבלי ליין. בסדר? ואז שום דבר לא מתקלקל. במחזור שעון הבא, בעצם החלק האדום שנמצא פה, עובר חישוב, ובעצם יש לי פה יציאה ולידית פעם ראשונה, נכון? אז שימו לב כמה זמן עבר מהכניסה של X1 למערכת עד ליציאה של Y1. זה Y1, נכון? זה Y1, זה Y2. שלוש פעמים
הדילי של האדר, נכון? אז מבחינת latency אנחנו לא שיפרנו, אנחנו למעשה גם קלקלנו, כי תזכרו שעכשיו מחזור שעון צריך להיות טיפה יותר ארוך, כי יש לנו עוד זמני setup וחוד. בסדר? אבל מה השתפר? זה היה? מה השתפר? הסרופות, נכון? לפני זה היינו צריכים, בעצם לפני זה אנחנו סיפקנו יציאה חדשה כל קבוע זמן כזה, נכון? כל קבוע זמן שהוא שלוש פעמים T0. עכשיו שימו לב שיש לנו יציאה חדשה כל T0. נכון? אז הסרופות הוא פי שלוש יותר טוב, לפחות הסימפטוטית, כן? בהתחלה, שימו לב, בהתחלה יש לנו איזשהו אזור מת, נכון? אז אם אני צריך לבצע רק שני חישובים, זאת לא מערכת יעילה, אבל אם אני צריך לעשות 100,000 חישובים, אז הקבוע הזה בהתחלה הוא זניח. בסדר? שאלות? כן. כן, כמובן. של הרגיסטרים שמצוירים פה, כן, יש להם שעון משותף. בסדר, אני בעצם, אחרי שאנחנו מבינים איך, איך הדבר הזה עובד, אני כבר, כבר לא, לא מתעקש לצייר של הרגיסטר יש שעון, כן, ברור שיש לו שעון. בסדר? כן. כן, פלוס הסטאפ והחולד, כן? בעצם למעשה סטאפ, בעצם פלוס סטאפ והחולד נכנס לתחילת מחזור. בסדר? אנחנו כבר עשינו את החישוב הזה בשיעור שעבר, בעצם כמה, מה צריך להיות זמן מחזור מינימלי כדי שהקבועים האלה יתקיימו. בסדר? אז זה לא שונה ממערכת מצב רגילה, כן. לא, אמרתי שסרופות זה, זה בעצם זה הקצב שבו אני מקבל יציאות. לא שאני מתעלם מהתחלה, אבל כשאני מדבר על סרופות באיזשהו steady state, סרופות אסימפטוטי, אז כן, אז אני בעצם אומר שזה, שזה זניח, שההתחלה זניחה. בואו נעשה חישוב, כן, טוב, בואו נעשה את החישוב הזה פה, כן. בסדר, שאלה מצוינת. אם אני צריך לחבר כמה יחידות כאלה, כן? נגיד אני מחבר עוד יחידה כזאת, כן? נגיד מתוך הרכיב הזה, בואו נסמן את כל הדבר הזה, נעטוף אותו בקופסה, ועכשיו אני רוצה לחבר כמה קופסאות כאלה ביחד. נגיד אני רוצה עכשיו, פה יש לי 8 כניסות, נכון? ופה יש לי עוד 8 כניסות. אני רוצה עכשיו נגיד לעבוד על וקטורים פי 2 יותר, יותר רחבים. אז אם אני לא עושים רגיסטר בכניסה, בעצם פה יש לי צינור לא תקין, נכון? אז בדרך כלל יש, בדרך כלל מחליטים על קונבנציה, אז יש לי או רגיסטר בכניסה או רגיסטר ביציאה, אני יכול לשים גם בכניסה וגם ביציאה, אבל זה יהיה סתם בזבוז, נכון? בסדר? כן, אני אומר בעצם שאני חייב שיהיה לי פה רגיסטר, נכון? כדי שהמנגנון הזה יעבוד בצורה תקינה, כדי שזה ימשיך להיות פייפליין תקין. אז בעצם בדרך כלל נהוג להגיד שהרגיסטר הזה הוא חלק מהמערכת. בסדר, ואז אני יכול לחבר כמה קופסאות כאלה בלי בכלל לדאוג לחוצצים. בסדר, אז אני צריך לדאוג לרגיסטר או בכניסה או ביציאה, לא משנה איפה. אני יכול לשים או לעשות גם בכניסה וגם ביציאה, אבל אז מה שתיווצר לי תחנה נוספת שהיא לא עושה כלום, נכון? זה בעצם יגדיל את ה-latency, זה לא יפגע לי בסרופות. בסדר, אז לכן פשוט קונבנציונלית אנחנו אומרים שיש לנו תמיד רגיסטר ביציאה. זה יכול להיות גם רגיסטר בכניסה, אבל צריך להיות אחד. כן. כמובן, בעצם כל מכונה הזאת היא מכונה סינכרונית, אז יש לה שם. אותו שם, אותו שם. כן, אנחנו לא רוצים להתעסק עם מערכות לא סינכרוניות. אנחנו נראה בעצם, אנחנו נראה איך אנחנו בעצם, מה הסטאפים הנוספים שיכולים להיות, כשאנחנו נדבר על control path ועל controllering. שעון אף פעם לא בפנים, שעון זה איזשהו רכיב אנלוגי, זה איזשהו גביש של קוורץ בדרך כלל, שיודע לחולל תדר מאוד מאוד מדויק, הוא יושב מבחוץ, ואתה יכול גם לשלוט על כמה בדיוק איזה תדר אתה רוצה לקבל ממנו, והוא נכנס לתוך הצ'יפ. כן, עכשיו, זה סימפליפיקציה נוראית של מה שקורה בפועל, כן, את השעון הזה אחרי זה צריכים להביא, בעצם לפצל ולהביא לכל החלקים של הצ'יפ, זה לא טריוויאלי, כן? זה מומחיות
מומחיות שלמה שקורית בבקאנד, מה עושים עם השעון. אבל לפחות מבחינת רמת האבסטרקציה שלנו, שעון מגיע בו זמנית לכל מקום במערכת מסוימת. בסדר? אז בואו נראה בעצם מה קורה כאן. בואו נראה מה קורה כאן. בעצם למעשה יש לנו פה דילי של 3, נכון? אז בעצם כדי לקבל בעצם בואו נחשב כמה יציאות אנחנו נקבל כעבור, נגיד, יש לי כניסה אחת, מתי נקבל, נכתוב ככה, כניסה אחת, יש לי יציאה מתאימה עבור n שווה ל-1, כן, יש לי 3 פעמים T0, נכון? עד ל-output, זה ה-latency, נכון? עבור שתי כניסות, זה 4 פעמים T0, נכון? 3 כניסות, 5 פעמים T0, נכון? אז בעצם עבור N כללי, זה יהיה N ועוד 2, נכון? זה ה-latency, כן? זה החישוב של ה-latency. עכשיו, מה לגבי throughput? בואו פשוט נחלק את הזמן הזה ב-N, נכון? בעצם אני אחשב N חלקי N פלוס 2, T0, N זה מספר הכניסות. בסדר? אז שימו לב, כש-N מאוד גדול, אז אני פשוט מקבל 1 חלקי T0, כי ה-2 הזה זניח. כש-N לא גדול, כש-N קטן, אז מן הסתם, הסרופות שלי יותר, הוא פחות יעיל מ-1 חלקי T0. זה שהוא קבוע יותר גדול. בסדר? זה קורה בגבול, כש-N שואף לאינסוף, נכון? אז לזה אני מתכוון throughput אסימפטוטי. זה throughput לא אסימפטוטי. הוא טיפה פחות יעיל מ-1 חלקי T0 אם N קטן. בסדר? כן. לא, אף פעם לא אמרתי את זה. אמרתי ש-throughput זה בעצם זה קצב של יציאות שאני מקבל. בסדר? כי שוב, קצב, בעצם קצב זה איזשהו גודל ממוצע, נכון? אז בהתחלה, בשלושת המחזורים הראשונים, אין לי יציאות בכלל. אחרי זה מתחילות לי יציאות כל קלוק. בסדר? באיזה חישוב אני עשיתי? כמה כניסות היו לי, או כמה יציאות קיבלתי? בסדר? יש לי N יציאות שאני קיבלתי, נכון? בעצם, מה זה קצב? זה כמות של משהו, לחלק לכמה זמן לקח, נכון? אז יש לי כמות של N יציאות, וזה כמה זמן לקח לי לקבל N יציאות, נכון? בסדר? אז אם אני אצור עבור N שווה ל-2, הסרופות לא יהיה 1 חלקי T0. אם זה N שווה למיליון, אז זה יהיה בערך 1 חלקי T0. הסרופות תמיד מדבר על יציאות. כמובן לכל יציאה יש כניסה. כן. בעצם אני אמרתי, יש לי פה כניסה, זה בעצם, זה, מה שכתוב פה זה N שווה ל-1, 2, 3 וכך הלאה, נכון? וזה בעצם out, זה בעצם זה input to output latency, נכון? זה כמה זמן אני צריך להמתין כדי לקבל את הכניסה השלישית מעובדת ויוצאת ביציאה. הנה, פה יש לי עבור n שווה ל-1, יש לי, אני צריך להמתין 3 T0, נכון? עבור n שווה ל-2 אני צריך להמתין 4 פעמים T0. עבור n שווה ל-3 אני צריך להמתין 5 פעמים T0. בסדר? נכון, אז עבור n שווה ל-1, עבור n שווה ל-1, אני צריך להמתין 3 פעמים T0. אני תמיד, בחישוב של גם throughput וגם latency, אני מניח שאני מתחיל ב-T0, ב-T שווה ל-0, ואני מסתכל מתי יש לי יציאה. בסדר? כן. לכל הכניסות יש אותה latency. כשאני מדבר על n כניסות, אז ה-latency הכוללת, שוב, בעצם פה, מכל כניסת xi ליציאה מתאימה yi, ה-latency זה 3 פעמים t0. פה אני מדבר על, בעצם על כמה, לחישוב של ה-throughput, אני מסתכל כמה זמן לקח לי לחשב n יציאות, ואז אני מסתכל n חלקי הזמן הזה. בסדר? אז לכן בעצם זה תשובה לשאלה, האם זה תמיד 1 חלקי latency? זה לא. ה-latency פה זה 3 פעמים כפול T0. הסרופות פה זה לא 1 חלקי 3 פעמים T0. בסדר?
מובן? בעצם, שוב, מה שאנחנו ראינו זה דוגמה מאוד פשוטה לפייפליין, אבל אנחנו רואים שאסימפטוטית אנחנו משפרים את הקצב. כן, אם אנחנו מסתכלים על קצב, אני אצייר מה שציירתי גם בהפסקה, זה יהיה כמות הכניסות, נגיד אני עובד בחבילה של N כניסות, וזה הקצב שזה בעצם אחד, בואו נקרא לזה אחד, או נקרא לזה כן, לא אחד, נסמן את זה כ-N חלקי הזמן שלוקח לי לקבל יציאה מספר N. בסדר? מה זה קצב? תחשבו על קצב כעל כמות של ליטרים של מים בצינור, נכון? זה הפלור. בסדר, אז אנחנו מדברים על צינור, אז תחשבו על המטאפורה האמיתית של צינור. אז נגיד אני מכניס לתוך הצינור הזה, לא יודע, N ליטרים של מים, שזה הכניסה, כל, בעצם ליטר זה כניסה, ואני רוצה לדעת כמה זמן לוקח למים האלה בעצם להישפך מהצד השני. בסדר? אז זה ה-TYN. TYN זה בעצם כמה זמן ייקח לי לקבל את היציאה ה-N-ית, אחרי שהכנסתי בזמן 0 את הכניסה הראשונה. בסדר? אז מה שאנחנו נקבל שעבור באמת N שווה ל-1, מה יהיה הקצב? זה יהיה 1 חלקי 3 פעמים T0. נכון? מסכימים? זה בעצם, זה הקצב. עבור N מאוד מאוד גדול, נצייר את זה אסימפטוטית, איפה אנחנו נהיה? ב-1 חלקי T0, נכון? ולמעשה אנחנו עולים אסימפטוטית. בסדר? אז זה ה-throughput. זה בעצם, זה ה-throughput. זה מה שאנחנו חישבנו בשקף הקודם. וכשאנחנו מדברים על throughput אסימפטוטי, זה בעצם אומר שלא כל כך מעניין לנו מה קורה עבור N קטן. מה שמעניין אותנו זה מה קורה עבור N מאוד גדול, בגבול. בסדר? כי, שוב, בהרבה מאוד סיטואציות, זה רלוונטי לדבר על חישוב שהוא continuous, כן? כי חישוב שהוא בעצם מתרחש להרבה מאוד כניסות, לאיזשהו flow רציף של כניסות. אז אם אתם למשל מסתכלים, סתם דוגמה, על איזושהי חומרה גרפית, נגיד GPU, שיודע לעשות כך וכך עשרות טרה אופס לשנייה, אז זה בעצם הסרופות שלו, כן? זה כמובן, זה איזשהו גודל מדומה, כן? זה כמובן שהיחידות האריתמטיות אכן יודעות לבצע פקודות, נגיד של, לא יודע, של multiply and accumulate, בכך וכך clocks, או נגיד פעם לקלוק, ולכן באמת הן יכולות לספק קצב כזה, אבל מערכת זיכרון למשל לא יודעת לעמוד בקצב כזה של input. אז לכן זה איזשהו גודל כזה תיאורטי. בסדר? לא תמיד באמת אפשר להשיג אותו. אבל זה אחד מהגדלים הכי חשובים שמאפיינים מחשב. כן? כמובן, יכול להיות שאתם גם מתעניינים בכמה וט עולה לכם throughput כזה. כן? ואז זה פרמטר לא פחות חשוב במשהו שהוא למשל battery power. בסדר, אבל אנחנו פחות נדבר על הספק, אנחנו יותר נדבר על קצב של חישוב. בואו נתקדם. עכשיו שאלה בעצם איך אנחנו בונים צינור. בעצם אנחנו היינו רוצים לקחת לוגיקה צירופית, כן, שבנויה מגייטים, לא יודע, או מאיזה שהם תת מערכות, ואנחנו רוצים לשבור את הפלואו של הדאטה מהכניסה ליציאה על ידי כך שאנחנו מכניסים רגיסטרים. בסדר? אז בואו למשל נסתכל על הציור שמצויר פה. אני מכניס רגיסטר כאן, ונגיד אני מכניס רגיסטר כאן. מה יקרה? ברור לכם שעכשיו אני יכול לעלות, בעצם, אם לפני זה הסרופות שלי, נגיד, נניח שיש לי פה איזשהו קבוע זמן T0 של propagation delay, אז נכון, לפני זה המתנתי מכניסה עד ליציאה שני פעמים T0, נכון? והקצב שלי היה כמובן 1 חלקי פעמיים T0, כי לא יכולתי לשנות את הכניסה עד שבעצם החישוב לא הסתיים. עכשיו תיאורטית, אני עדיין יש לי latency מכניסה ליציאה של שני פעמים T0, אבל אני יכול עכשיו לשנות את הכניסות בקצב כפול, כן או לא? אני יכול לנסות לעשות את זה, אבל החישוב שמצויר פה לא יהיה ולידי.
כן, בעצם בואו נראה, אני אומר בצורה נאיבית, אני פשוט שובר את הפלואו על ידי כך שאני מכניס רגיסטר כאן ורגיסטר כאן. בסדר? אבל בואו נעקוב בזמן, תחשבו על איזשהו אסמבלי ליין מסובך, שיש לי כמה מסילות שמרכיבים עליהם משהו, ואחרי זה התוצר מתמזג למסילה אחרת שעליו ממשיכים להרכיב אותו. בסדר? אבל מה יקרה? נגיד אני הכנסתי לפה כניסה XN, לפה אני הכנסתי כניסה YN, ופה אני קיבלתי יציאה, נקרא לה, לא יודע, נקרא לה, בואו נקרא לה QN. בסדר, לא, לא נקרא לה QN, בואו נקרא לה, שנייה. שנייה. אני אקרא לה XN פלוס YN. בסדר, בנקודה הזאת יש לי XN פלוס YN, נכון? אם אני שם פה רגיסטר, אז ביציאה של רגיסטר יש לי XN מינוס 1 פלוס YN מינוס 1, נכון? רגיסטרים עובדים בשעון, בעצם ביחידות של שעון. בעצם הזמנים שאני מדבר עליהם, כשאני מדבר על מערכת סינכרונית, הם זמנים דיסקרטיים. מה שרגיסטר הזה מחזיק זה מה שהיה במחזור קודם של השעון, נכון? לא אכפת לו מה יש לו בכניסה, עד שהוא דוגם את הכניסה, ואז אני עובר למחזור שעון הבא. אז כשהכניסה שלי היא XN פלוס 1, YN פלוס 1, מה שרגיסטר מוציא זה XN פלוס YN, נכון? עכשיו לעומת זאת, יש לי פה ZN, ואז ZN פה אין רגיסטר, נכון? אז מה שאני מחשב פה, זה בעצם XN מינוס 1, פלוס YN מינוס 1, פלוס ZN. זה לא האלגוריתם שאני רציתי לבצע, נכון? זה לפחות פונקציונלית, זה וזה זה שתי מערכות שונות, נכון? אז סתם להכניס רגיסטרים לא מספיק. למשל פה איך אני יכול לתקן את הסיטואציה? אני צריך לעשות דילי לכניסה, נכון? אני צריך לעשות דילי לכניסה ולהחזיק אותה ב-N מינוס 1, נכון? בסדר, אתם רואים את זה? ברגע שאני עושה את זה, עכשיו אני יכול לכתוב פה שוויון. לפחות פונקציונלית, החישוב יהיה אותו דבר. בסדר? וכמובן גם פה. זה יש שתיים. בסדר? אז בעצם אני צריך להכניס, כאמור, לכאן רגיסטר. שאלה? הייתה שאלה? כן. כן, מזה אני התחלתי. כל הקטע הזה כולו זה לוגיקה, נכון? נכון, אבל בוא נניח שזה לוקח, נניח שאני רוצה, נניח שזה בוטלנק אצלי במערכת. כן, בניתי מערכת מסובכת. כן, שוב, זה שיקולים של דיזיין. נניח שיש לי מערכת כוללת שעושה משהו, איזשהו חישובים, יכול להיות שזה בעצמו חלק מאיזשהו פייפליין יותר גדול. ואז אני אומר בעצם, כל שאר התחנות בפייפליין עובדות בקצב של 1 חלקי 10 ננו שניות, וזה 20 ננו שניות. כן? זה מעט לי את הקצב פי 2. בואו, קחו, תממשו את זה מחדש. תעשו לזה פייפליינינג. בסדר? כי יש לי דרישה של throughput, ואני לא עומד בדרישה של throughput. אם אני עומד בדרישה של throughput, אז בואו נשאיר דיזיין יותר פשוט. נכון? אז לכן במקרה הזה אני צריך להגדיל throughput, אני יכול להגדיל אותו פי 2, אלא אם כן אני יכול ממש לשבור את החלקים האלה לתת מערכות, אבל אם זה קופסה שחורה אני לא יכול, נכון? זה איזושהי יחידה אטומית, אני לא יכול לחלק אותה. כן. מה זה רגיסטר? בואו רק נגדיר. רגיסטר זה שורה של פליפ-פלופים. זה וקטור של פליפ-פלופים, נכון? פליפ-פלופ מקבל כניסה של ביט אחד, נכון? זאת הכניסה, אז בעצם בואו נכתוב פה כניסה של n ביט, היא מתפצלת לכניסות של ביט אחד וליציאות של ביט אחד, שאני אחרי זה עוד פעם מאגד ליציאה של n ביט, ולכל הקופסה הזאת אני קורא רגיסטר ברוחב n ביט. עכשיו פה לצורך הדיון שלנו אני לא ציינתי כמה ביט יש לי בכניסות וביציאות, כי זה לא רלוונטי, נכון? לא רלוונטי לדיון של הזמן. כמובן במערכת אמיתית זה מאוד רלוונטי, אתה צריך לדעת באיזה רוחב הכניסות והיציאות. בסדר? אבל לדיון של הצינור זה לא משנה.
מה שישנה זה הרוחב של החוטים והרוחב של הרגיסטרים. בסדר? עוד שאלות? טוב. אז בעצם הגישה הנאיבית הזאת לא כל כך עובדת. אז בואו נראה איך אנחנו יכולים לעשות איזשהו סט של כללים, שאם אנחנו נציית להם, אנחנו תמיד בצורה אלגוריתמית נוכל לקחת לוגיקה צירופית ולעשות ממנה פייפליין תקין. בסדר? וזה סוג של השאלות שאנחנו תמיד שואלים במבחן, אפילו יש יותר משאלה אחת. כן, לקחת, לצנר איזושהי מערכת, ואחרי זה כל מיני שאלות על קבועים, כמו latency ו-throughput. בסדר? שאלות טיפוסיות. אז קודם כל, בואו נגדיר מה זה מושג של K-pipeline. בעצם K-pipeline זה, זאת יחידת מה שנקרא feed forward. מה זה בעצם אומר feed forward? כמו צינור, כן? נכנסים נתונים מצד אחד, בקצה אחד, ויוצאים נתונים בקצה שני, כן? כאילו שיש לנו זרימת מים בכיוון אחד. בסדר? feed forward בניגוד לפידבק. בסדר? שיש איזשהו משוב. אז בעצם פייפליין, K-פייפליין, אין בו משוב. כן? אין בו משוב, לא דרך לוגיקה צירופית ולא דרך רגיסטר. בסדר? אז הוא שומר state בפנים, אבל ה-state הזה לא חוזר אחורה. ויש לנו בעצם מכל מסלול שאנחנו נעביר מכניסה ליציאה, תמיד נפגוש בו K-רגיסטרים. בסדר, תחשבו על איזשהו גרף שאתם מציירים, יש לו קודקודים בכניסה וביציאה וכל מיני קודקודי ביניים, אז לא משנה איזה מסלול ניקח, אנחנו תמיד נפגוש K-רגיסטרים. בסדר, אז ה-K הזה זה אותו קבוע של K-פייפליין. בסדר, עכשיו, מה זה לוגיקה קומבינטורית שיש בה 0 רגיסטרים? זה 0 פייפליין, נכון? כל מסלול מכניסה ליציאה יש בו 0 רגיסטרים. בסדר? עכשיו, אנחנו גם נגדיר מה שנקרא pure pipeline. בעצם pure pipeline זה צינור שאין בו התפצלויות. בסדר? שיש לנו תמיד רק מסלול אחד מכניסה ליציאה. זה מה שאנחנו ציירנו מקודם. כן, תחשבו על צינור, לעומת זאת בעצם זה pure pipeline. כן, זה pure pipeline. וזה לא pure pipeline. זה היה pure pipeline. למה לא? אני מסתכל על כל הכניסות כעל מקשה אחת. בסדר? אבל נכון, אתה יכול גם להסתכל על, אם אתה בעצם מסתכל על כל כניסה כעל כניסות נפרדות, אז זה לא יהיה pure pipeline. נראה המון דוגמאות. בסדר? אני יכול לעשות, לא יודע, נגיד סתם דוגמה. אני יכול לייצר משהו, כל דבר יותר מסובך מצינור רגיל, זה לא יהיה לא pure. נגיד אני יכול לצייר משהו כזה. בסדר? משהו כזה. זה לא pure pipeline. כל דבר שהוא יותר מסובך מקסינור הוא לא pure. אין בעיה, אז פה אתה לא יכול לעשות את זה. אתה מסכים? יש לך פה נגיד שתי כניסות, נניח אתה מסתכל עליהם כעל כניסה אחת, ונגיד יצא אחת, אבל לזה אתה לא יכול להתייחס כאל משהו כזה שאתה מתכוון אליו. כן, נגיד יש לך כניסה אחת ברוחב של, לא יודע, שני n ביט, ואחרי זה עוברת דרך שלבים, ומגיעה ליציאה, נגיד ברוחב של n ביט. בסדר, אז אתה יכול לחשוב על הכניסה הזאת כעל שתי כניסות. זה עדיין pure pipeline. תלוי איך אני משלב. אם זה רץ לצד זה, זה עדיין נשאר pure pipeline. אם יש איזה שהם התפצלויות מוזרות, אז לא בהכרח. בסדר? עכשיו אנחנו יכולים לבנות גם פייפליין שיש בו פידבק. בסדר? כל מיני מעגלים מוזרים, אנחנו לא נדון בזה. בסדר? אנחנו מדברים כרגע על K-פייפליין. למעשה בואו נראה איזושהי דרך אלגוריתמית, כן, איזשהו מתכון
איך לקחת לוגיקה צירופית ולייצר ממנה K pipeline. בסדר? כן. מה זה, למשל, במקרה של K שווה ל-2, מה שציירנו מקודם, כן, לא זוכר כמה רגיסטרים היו לנו שם, 2 או 3. אז זה 3 pipeline, מה שציירנו מקודם. אז K שווה 2, נגיד, תיקח מקרה של עץ בעומק, עומק אחד יותר קטן. בסדר? בואו נראה, יש לי פה כל מיני דוגמאות. אז בעצם אני רוצה שקודם כל בואו נגדיר אלגוריתם ואחרי זה נראה איך אנחנו מפעילים אותו. בסדר? כדי לייצר פייפליין ונראה דוגמה קצת יותר מסובכת ממה שראינו מכל. אז אני מתחיל בעצם הכניסה שלי. הכניסה שלי זה לוגיקה צירופית שהיא בעצם אפס פייפליין מבחינתי, ויש לה איזושהי פונקציונליות, כן? היא מבצעת איזשהו אלגוריתם. היציאה שלי צריכה להיות K pipeline, עם איזשהו K, שאני אגדיר, או שאני אקבל כתוצאה מאיזשהם דרישות throughput ולייטנסי, ואני רוצה שהפונקציונליות תהיה תקינה, נכון? כי אין לי טעם לייצר מעגל שעובד יותר מהר, אבל הוא עובד בצורה לא נכונה. נכון? אז קודם כל תקינות, ואחרי זה כל השאר. ובעצם מה שאני רוצה לעשות, אני אפעיל שני כללים. אז כלל אחד זה תוספת של רגיסטרים. בסדר? בעצם מה הכלל הזה עושה? אני בצורה שרירותית אחליט שאני מכניס רגיסטרים תמיד ביציאות של כל המערכת. בסדר? אז הנה, כל המערכת שהייתה לי לוגיקה צירופית, או באופן כללי נגיד, עכשיו יש לי מערכת שהיא K-pipeline, ואני אוסיף לה רגיסטרים על כל היציאות. כל מה שנפלט מהמערכת, אני שם שם עוד רגיסטר. מה אני אקבל? K פלוס 1 פייפליין, נכון? כי מכל מסלול, בעצם מכל מסלול מכניסה ליציאה, אני פגשתי פה K רגיסטרים, נכון? עכשיו אני פוגש אותם K רגיסטרים פלוס רגיסטר 1, נכון? אז זה K פלוס 1. לכן, וזה נכון לכל מעגל, לכל מסלול מכניסה ליציאה, נכון? אז לכן אני בניתי K פלוס 1 פייפליין על ידי הפעולה הזאת. האם זה פגע בפונקציונליות? לא פגע בפונקציונליות, נכון? מה זה בעצם, מה זה שינה? זה שינה throughput? לא, אז throughput הסימפטוטי לא השתנה. אז שוב, בדיון הזה אנחנו מדברים על throughput הסימפטוטי, הוא לא השתנה. האם זה פגע ב-latency? זה הוסיף עוד מחזור שעון ל-latency, נכון? אז בעצם, למעשה אני הכנסתי פה שלב, בעצם בין כאן לכאן, זה יש איזשהו stage נוסף, שהוא סרק, הוא לא עושה כלום, נכון? יש שם רק חוט. בסדר? אני כמובן יכול, בעצם בלי הגבלת כלליות, אני יכול את הכלל הזה להפעיל על כניסות ולא על יציאות. אבל אני צריך להיות קונסיסטנטי. אם אני מפעיל אותו על כניסות, אז אני כל הזמן צריך להפעיל אותו על כניסות. בסדר? אז זה היה כלל מספר אחד. למעשה, מה שאתם רואים פה, למעלה זה אנחנו עושים את זה, זה לא משפר כלום, נכון? עכשיו בואו נראה בעצם מה הכלל השני. הכלל השני זה כלל שנקרא re-timing, ולמעשה הריטיימינג הזה מתייחס, אני יכול להפעיל אותו על כל המערכת, אבל אני יכול להפעיל אותו גם על תת מערכת בתוך המערכת. אז אני לוקח תת מערכת, עוקף אותה בעיגול, ומסתכל מה יוצא מהעיגול ומה נכנס לתוך העיגול. בסדר? אז מן הסתם על מה שיוצא מהעיגול יש רגיסטרים, נכון? ואת הרגיסטרים האלה אני אעביר מהיציאות לכניסות. בסדר? אז נגיד לצורך סיבוך של הדוגמה, בואו נניח שיש לי פה שלוש כניסות ושתי יציאות, אז אחרי ריטיימינג יהיו לי רגיסטרים על כל הכניסות ולא יהיו לי רגיסטרים על היציאות. בסדר? כן, ריטיימינג, אני לוקח תת מערכת, תכף אני אראה לכם דוגמה קונקרטית, אני לוקח תת מערכת ומעביר רגיסטרים מכל היציאות שלה לכל הכניסות שלה. זה לא חייב להיות מספר זה של כניסות ויציאות. אבל בעצם בכל כניסה אני מוריד רגיסטר אחד, בכל יציאה אני מוריד רגיסטר אחד, ובכל כניסה אני מכניס רגיסטר אחד. ועוד פעם, הייתי יכול לעשות את זה בכיוון הפוך, צריך להיות קונסיסטנטי. כן. כן. זה לא כדי לייצב, כדי שאני אוכל לממשק אחרי זה שתי מערכות כאלה. אני תמיד יכול להוסיף רגיסטר ביציאה, נכון? בסוף אני יכול להוסיף רגיסטר ביציאה או רגיסטר בכניסה, לא משנה, המערכת תהיה עם רגיסטר ביציאה, נכון?
כן, אני, שוב, זה היה כלל מספר 2, אני צריך לשלב את שני הכללים האלה, בסדר? עכשיו, השאלה בעצם, האם אני פגעתי בפונקציונליות, על ידי העברה של רגיסטרי מיציאה לכניסה? לא, אבל שוב, שאלה מאוד, מאוד ספציפית, האם משהו פונקציונלית השתנה במערכת? אם אני מסתכל עם סקופ על כניסה ועל יציאה, אני לא אראה שום הבדל, נכון? ההבדל היחיד בפנים, בתוך התת מערכת, החישוב עכשיו יתבצע בעצם במחזור שעון הבא. במקום להתבצע בשעון N, הוא יתבצע בשעון N פלוס 1. אבל פונקציונלית המערכת תעבוד בדיוק באותה צורה. כן? לא, לא, שוב, התכן הוא כזה, אני מכניס רגיסטרים, אני מפצל את ה-CL שלי לאיזשהם שלבים של הפייפליין, אחרי זה אני מסתכל על ה-propagation delay של השלב הכי ארוך, ולפי זה אני קובע את השעון. השעון בעצם השעון נגזר מאיך שאני חילקתי את ה-CL ל-stages של פייפליין. השעון בעצם, השעון, אני לא יכול לפעול בשעון יותר מהיר ממה שהקבועי הזמן מכתיבים לי, נכון? כי אחרת אני אפגע בתקינות. נכון, אם אני מסתכל על כל הצד הזה של המערכת בלי העדר האחרון ואני מוציא משם את הרגיסטר, אז לא יכול להיגרם בעיה של אני משנה משהו כל מה שיש בין שני רגיסטרים על כל מסלול זה לוגיקה קומבינטורית. אם אני מציית לפרופגיישן דיליי של הדבר הזה, של השלב הכי ארוך, ואני לא עובד בקלוק יותר מהיר מזה, זה יעבוד בצורה תקינה, נכון? בסדר, שוב, אם הכלל הזה ברור, בואו נראה דוגמה של הפעלה של שני הכללים האלה. כן, שאלה? שני כללים פשוטים, איך אתה יכול לקחת לוגיקה קומבינטורית ולהפוך אותה ל-K-Pipeline? זה לא תיקון, זה בעצם איזושהי מניפולציה שאני עושה שהיא בשום פנים לא פוגעת בפונקציונליות, נכון? כי היא יכולה לשפר פרופות. אז בואו נראה דוגמה, בסדר? בואו נראה דוגמה. נניח שיש לי פייפליין כזה. פייפליין, אפס פייפליין, הוא פיור, נכון? כי יש לי רק מסלול אחד מכניסה ליציאה. בסדר? זה אפס פייפליין. מה זה שלו? T, זה אני סימנתי ב-T יחידות זמן דיליי של כל, יש פה בעצם, יש לי פה לוגיקה קומבינטורית, נניח שאני, את היחידות האלה אני לא יכול לפרק, מישהו נתן לי קופסה שחורה, אבל ביניהם אני יכול לעשות מה שבא לי. בסדר, אז פה במקרה הזה זה אפס פייפליין, ולייטנסי שלו, מה הלייטנסי? שני T, נכון? כי זה שני, זה חיבור בטור, זה שני ה-propagation delays ביחד. ומה הסרופות? מן הסתם 1 חלקי 2 T, נכון? כי אני צריך להחזיק את הכניסה עד שהלוגיקה הזאת סיימה לעבוד, נכון? וזה לוקח 2 T. עכשיו בואו נעשה את התרגיל שאנחנו עשינו בכלל מספר 1. אני מוסיף רגיסטר ביציאה. בסדר? אז אני מתייחס עכשיו לכל המערכת. הנה כל המערכת. ואני מוסיף רגיסטר ביציאה של המערכת. בסדר? הוספתי. עכשיו זה הפך ל-one pipeline, נכון? כי מכל מסלול, בעצם יש לי רק מסלול אחד, אז במסלול הזה מכניסה ליציאה יש רגיסטר אחד, לכן זה one pipeline. מה latency? שני T, ושוב, בתרגילים האלה אנחנו מתעלמים מהקבועים של הפליפ-פלופ, של הרגיסטר, אז שני T פלוס אפסילון אם אתם רוצים. ומה הסרופות? לא שיפרתי כלום, נכון? סתם הוספתי חומרה, אבל זה לא נתן לי שום שינוי. עכשיו בואו נפעיל כלל מספר 2. מה אומר כלל מספר 2? אני יכול לבודד תת מערכת, ניקח תת מערכת כזאת, ומה אני אעשה? אני מעביר רגיסטר מיציאה לכניסה. בסדר? אני מעביר את הרגיסטר הזה לכאן.
זה לא, זה לא מה ש... טוב. זה לא מה שהתכוונתי לעשות בשקף. שנייה, אז בואו נמחוק את זה. קפצתי שלב אחד קדימה, בסדר? אז בעצם מה שאני עשיתי, אני הוספתי עוד רגיסטרים, בסדר? הפעלתי עוד פעם כלל מספר אחד, כן? זה כלל מספר אחד מה שהיה פה, וזה כלל מספר אחד מה שהיה פה. זה גונב לי את המצגת. כן. למה אני עשיתי את זה? סליחה. כן, כלל מספר אחד, אני לוקח את כל המערכת ואני מוסיף רגיסטר ביציאה. בסדר, זה היה כלל מספר אחד. אז אני עשיתי את זה פעמיים, עכשיו יש שני רגיסטרים ביציאה. אז עכשיו זה two pipeline, מה? למה עכשיו latency זה 4T? כי מה בעצם, מה הקלוק שבו אני יכול לעבוד? הקלוק, בעצם הקלוק תמיד נקבע לפי אורך של הסטייג' הכי ארוך, אז הסטייג' פה זה 2T, ויש לי פה עוד סטייג' שהוא 0, נכון? אז ה-latency הכי ארוך של הסטייג' הכי ארוך זה 2T, נכון? אז הקלוק הזה 2T, אני שוב מתעלם מקבועים של הרגיסטר, ולכן יש לי latency של 2 clocks, נכון? latency של K pipeline זה K כפול אורך הקלוק, נכון? כי מהכניסה הזאת, מהכניסה הזאת ייקח לי מחזור שעון כדי להגיע לכאן, ועוד מחזור שעון כדי להגיע לכאן, נכון? אז זה שני מחזורי שעון, latency זה 4T, מה הסרופוט? סרופוט אסימפטוטי, כל מחזור שעון אני מקבל יציאה, נכון? אז זה אחד חלקי רוחב של השעון, שזה 2T. תחשוב שיש לי שתי תחנות באסמבלי ליין שלי, תחנה אחת עושה מה שבעצם הלוגיקה הזאת עשתה, ותחנה שנייה פשוט מעבירה הלאה. אז כמה תחנות, בעצם כל תחנה לוקחת עכשיו 2T, נכון? כי התחנה השנייה לא יכולה לעבוד יותר מהר מהתחנה הראשונה. בסדר? אז כל תחנה, אני מבלה שם 2T. אני הכנסתי חלק בזמן T שווה ל-0. מתי החלק הזה יוצא החוצה? כעבור שתי תחנות, שזה 4T. לא, רגיסטר, הכנסתי רגיסטר אחד, אז לפני זה לא היה לי שעון בכלל, אז היה לי propagation delay של, של, של הלוגיקה הצירופית. עכשיו יש לי שעון, זה stage 1. בסדר? אז כשיש לי pipeline עם stage 1, אני קובע את השעון לפי האורך של הסטייג', שזה בדיוק אותו propagation delay שהיה לי מקודם, וכעבור קלוק אחד יש לי תוצאה. אז זה לא השפיע על ה-latency. עכשיו כשאני הוספתי שני רגיסטרים, עכשיו זה כן השפיע לי על ה-latency. ה-latency היא כעומק הפייפליין כפול הרוחב של הקלוק. בסדר? עוד שאלות? כן. בינתיים ככה, כי ככה רציתי. אז בואו נראה, בינתיים זה לא עזר, נכון? כן, כי בעצם באיזה קצב אני מקבל את היציאות? בסטדי סטייט? כל שעון אני מקבל יציאה, נכון? ומה זה השעון? בואו נכתוב TCLK, זה 2T, נכון? בסדר? כן. מה אנחנו לא מבינים מה? לא, לא, בפייפליין הראשון מה קורה? אני בזמן 0 מכניס לפה כניסה, כעבור זמן 2T, כעבור מחזור שעון אחת, היא ננעלת בתוך פליפ-פלופ, ומיד אחרי זה היא מוכנה לשימוש. לא, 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 היציאה מוכנה עבור, כעבור propagation delay של הפליפ-פלופ, שזה מבחינתנו 0, מהנקודה של הטריגר, כן? אז בעצם במעבר מקלוק ממחזור שעון 0 למחזור שעון 1, שקורה אחרי 2T יחידות זמן, יש לנו יציאה, נכון? פה, לעומת זאת, אני אצטרך בדוגמה, כן, אני מתנצל, זה חוסר המיומנות שלי עם האייפד, בעצם פה אני אצטרך עוד לעבור את הסטייג' השני, שהוא סטייג' סרק, יש שם רק חוט, אבל עדיין הוא לוקח 2T יחידות זמן.
בסדר? כן. תכף אני אראה לכם דוגמה יותר מסובכת, ושם תראו בעצם הפעלה קצת יותר מתוחכמת. כן, עכשיו פה הייתי יכול גם קודם כל להפעיל כמו שאני רציתי, קודם כל להפעיל כלל מספר 1 ואחרי זה כלל מספר 2. עכשיו הייתי אחרי זה עוד פעם מפעיל כלל מספר 1 כדי לקבל מערכת עם רגיסטר ביציאה. בסדר, אני רוצה שיהיה לי רגיסטר ביציאה. כן. ב-K-Pipeline, ה-Latency זה עומק ה-Pipeline כפול הרוחב של השעון. בסדר? ברור למה, נכון? כי אתה צריך לעבור K-תחנות בכל מסלול מכניסה ליציאה. עכשיו איך אני קובע הרוחב של השעון? לפי ה-Latency המקסימלי של השלבים של ה-Pipeline, שבמקרה הזה זה 2. אז העומק הוא 2, השעון זה 2T, זה 4T. בסדר? עכשיו הפעלנו את שני הכללים שהיו לנו, סליחה, הפעלנו את כלל מספר 1 פעמיים, עכשיו אני רוצה להפעיל כלל מספר 2. אז בכלל מספר 2 אני אקח תת מערכת כזאת, מה שעקפתי בעיגול, ואני אעביר את הרגיסטר מהיציאה לכניסה. בסדר? זה מה שאני אעשה. זה מה שקיבלתי. בסדר? עכשיו, זה עדיין נשאר 2 pipeline, נכון? כי כלל מספר 2, בניגוד לכלל מספר 1, לא מוסיף עומק. נכון? הוא רק עושה סטייג'ינג אחר, הוא עושה טיימינג אחר לחישוב. ומה בעצם קרה? עדיין בתוך ה-2 pipeline הזה, אני יכול להקטין את השעון. למה? כי עכשיו הדילי המקסימלי, ה-latency המקסימלי של כל אחד מהשלבים זה T ולא 2T. נכון? זה שלב מספר 1, T, זה שלב מספר 2, T. נכון? אז עכשיו הקלוק שלי הוא T, הוא פי 2 יותר מהיר, עדיין אני צריך להמתין שני מחזורי שעון עד שכניסה בעצם מגיעה ליציאה, נכון? אבל עכשיו זה פעמיים כפול TCLK, שזה פעמיים T, נכון? זה latency בעצם כמו שהיה לנו בנקודה התחלתית, נכון? במערכת שממנה התחלנו. מה לגבי throughput? throughput של K-pipeline זה תמיד 1 חלקי T. אחד חלקי השעון, נכון? עכשיו השעון שלי הוא T, בסדר? אז אני קיבלתי פה throughput שהוא פי 2 יותר טוב ממה שהיה לנו מקודם. בסדר? אז בעצם התרגיל הזה השתלם, נכון? אתם רואים, אנחנו הגדלנו, הכפלנו את ה-throughput. היינו יכולים לראות את זה מיד, נכון? מסכימים? היינו יכולים לראות את זה מיד, בדוגמה טיפה יותר מסובכת שאני רוצה להראות לכם, זה קצת פחות מיד. כי אני תמיד רוצה להישאר עם רגיסטר ביציאה. בסדר? שוב, זה קונבנציה. הייתי יכול להישאר גם עם רגיסטר בכניסה, אבל אז הייתי צריך להתמיד ותמיד לבנות מערכת עם רגיסטר בכניסה. בסדר? עוד שאלות? בדרך כלל דואגים לרגיסטר ביציאה. עוד שאלות? בואו נראה דוגמה יותר מסובכת. דוגמה כזאת. אז יש לי פה לוגיקה צירופית שמורכבת מאיזושהי דיאגרמת זרימה שיש לנו פה. יש בה שלושה חלקים, שלושה יחידות חישוב, שאני מתייחס אליהם כאל אטומיות, אותם אני לא יכול לחלק, והן בעצם לא סימטריות, לא זהות מבחינת ה-latency שלהם. לאחת יש דילי של 2T, ולשתי האחרות יש לי דילי של T. בסדר? וגם הזרימה היא לא פשוטה, נכון? זה כבר לא pure pipeline, נכון? בהתייחס לשאלות שהיו מקודם, מה זה דוגמה בעצם לפיור פייפליין? מה שהיה לנו מקודם זה היה דוגמה לפיור פייפליין, כי מכניסה ליציאה היה לנו רק מסלול אחד. עכשיו יש לנו יותר ממסלול אחד. הנה מסלול, נכון? הנה מסלול, הנה מסלול, נכון? אז זה לא יכול להיות pure pipeline. בסדר? עכשיו במקרה הזה, אם אנחנו לא עושים כלום, מה ה-latency? איך אני יודע? זה מסלול הכי ארוך, נכון? בסדר? ומה ה-throughput? מן הסתם במערכת כזאת אני לא יכול לשנות את הכניסות לפני שאני
לפני שאני סיימתי את החישוב. כי עוד פעם, בתרגילים מהסוג הזה, ההנחה היא שקונטמינשן דילי הוא אפס. בסדר? שזה לא רחוק מהמציאות. בדרך כלל קונטמינשן דילי הרבה יותר קטן מהפרופגיישן דילי. אז זה המצב. אז הסרופות הוא 1 חלקי 4T. בואו נפעיל כלל מספר 1. אז אני התייחסתי לכל המערכת, שמתי לרגיסטר ביציאה. בסדר? וזה הפך מ-0 פייפליין ל-1 פייפליין. האם, כמובן, אנחנו יודעים שהכללים האלה לא משנים פונקציונליות. מה קרה ל-latency ומה קרה ל-throughput? לא השתנה כלום, נכון? באיזה שעון אני חייב לעבוד פה? בעצם, זה הסטייג' היחיד שיש לי בפייפליין, נכון? זה הסטייג'. זה שלב אחד. וה-latency שלו זה 2T פלוס T פלוס T, נכון? זה בעצם, זה המסלול הזה. אז לכן הגודל של הקלוק פה הוא 4T, הסרופות זה 1 חלקי הקלוק, שזה 1 חלקי 4T, והלייטנסי זה 1 כפול TCLK, שזה עוד פעם 4T, נכון? מסכימים? בואו נפעיל כלל מספר 1 עוד פעם. עוד פעם יש לי שני רגיסטרים ביציאה, נכון? עכשיו זה הפך ל-2 pipeline. באיזה שעון אני יכול לרוץ פה? מה השעון הכי מהיר שאני יכול לעבוד פה? עוד פעם 4T, נכון? כי יש לי פה שני שלבים, נכון? זה שלב וזה שלב, נכון? השלב הזה, הדילי שלו זה 0, והשלב הזה דילי שלו זה 4T. נכון? אז אני צריך לקחת את השלב האיטי ביותר, עם הדילי הכי ארוך כדי לקבוע את השעון, והשעון שלי יהיה 4T. בסדר? עכשיו, מה ה-latency? עומק פייפליין הוא 2, נכון? אז ה-latency זה 2 כפול האורך של הקלוק, וזה יוצא לי 8T, נכון? וה-throughput נשאר 1 חלקי הרוחב של הקלוק, שזה 1 חלקי 4T. בסדר? אז פה אנחנו בעצם קלקלנו, נכון? אנחנו הגדלנו את ה-latency פי 2, ואנחנו נשארנו עם אותו throughput. ועוד הוספנו חומרה, נכון? בסדר? בסדר? עכשיו בואו נפעיל כלל מספר 2. אנחנו עושים re-timing למערכת, לתת מערכת הזאת. בסדר? אז לקחתי את הרגיסטר שהיה לי ביציאה, ביטלתי אותו והכנסתי רגיסטרים בכניסות. זה מה שקיבלתי, מה שמצויר פה. בסדר? עכשיו, מה בעצם, מה קיבלתי? קיבלתי פייפליין, עדיין 2 פייפליין, כי כלל מספר 2 לא משנה את העומק, שיש לי בו סטייג' כזה, ויש לי בו סטייג' כזה, נכון? עכשיו, מה ה-latency של הסטייג' הראשון? 3T, נכון? כי בעצם זה המסלול הכי ארוך. ומה ה-latency של השלב השני? T. T, למה 3? זה T. שני המסלולים פה הם באורך T. בסדר? אז בעצם אני צריך לעבוד עם שעון באורך 3T, נכון? 3T, כי זה השלב הכי ארוך. זה פייפליין בעומק 2, נכון? אז ה-latency זה פעמיים כפול הקלוק, שזה 6T. וה-throughput? 1 חלקי הקלוק זה 1 חלקי 3T. בסדר? אז שימו לב, אנחנו עדיין קלקלנו את ה-latency בהשוואה למצב שממנו התחלנו. אנחנו שיפרנו את הסרופות, נכון? במקום שזה יהיה רבע, זה הפך לשליש. זה שיפור משמעותי. מסכימים? האם אני יכול לעשות יותר טוב מזה? מה אתם אומרים? מה, קודם כל, מה החסם הכי נמוך שאנחנו יכולים לחשוב עליו, בלי להתייחס, האם זה ממיש או לא ממיש? 2T, נכון? בעצם את היחידה שהדילי של ה-2T אני לא יכול לפרק, ולא משנה איך אני אשלב אותו בפייפליין, בעצם השלב לא יכול להיות יותר קצר מ-2T, נכון? אז אם אני מצליח להגיע לשלב באורך 2T, אני סיימתי, נכון? כי זה הסרופות הכי טוב שאני יכול לקבל. בסדר, אז בואו ננסה לקבל, בעצם בואו נעשה עוד פעם
תזמון מחדש של המערכת, כדי ש, כדי שיהיה לנו שלב יותר קצר, שלב באורך של שני T. אז מן הסתם אתם רואים שאת השלב הראשון שיש לנו פה, אני צריך באיזושהי צורה לשבור, נכון? מסכימים? אז בואו נעבור קדימה, זה בעצם הציור שהיה לנו לפני זה בלי הקשקוש. ועכשיו אני עושה ריטיימינג למערכת הזאת, לתת מערכת שמצוירת פה, כי אני רוצה לשבור בעצם את הנקודות האלה כאן. אז אחרי ריטיימינג, אני עוד פעם, אני לוקח את הרגיסטר הזה ואני מוחק אותו ומעביר אותו לכניסות. עכשיו יש לי מערכת כזאת. בסדר? איך, איך המערכת הזאת מחולקת לשלבים? יש לי פה שלב ראשון ושלב שני. מסכימים? אתם רואים את זה? מה ה-latency של השלב הראשון? שני T, בעצם שני המסלולים האלה הם באורך שני T. ומה ה-latency של השלב השני? גם כן שני T, כי זה המסלול הכי ארוך, נכון? אז באיזה שעון אני יכול לעבוד? שני T, נכון? מה העומק של הפייפליין? שניים, נכון? אז מה ה-latency מכניסה ליציאה? פעמיים השעון, נכון? 4T, ומה ה-throughput? 1 חלקי 2T, וממה התחלנו? 1 חלקי 4T, אז אנחנו הכפלנו את ה-throughput. בסדר? יצרנו פייפליין בעומק 2, והכפלנו את ה-throughput. ה-latency נשאר בלי שינוי, בפועל הוא קצת התקלקל, כי הרגיסטרים מוסיפים קצת ל-latency. בסדר? כן. אז בואו נצייר את זה, בואו נצייר את זה שוב. יש לי כניסה, איזושהי יחידה, רגיסטר, רגיסטר, רגיסטר. ורגיסטר. בסדר? זה פשוט העתקתי את הציור. עכשיו, אם אני שם פה, נקרא לזה XN, ופה אני אשים YN. בסדר? בנקודות האלה, נקרא לזה, נגיד A, B ו-C, אני רואה מה שיש לי ב-N מינוס 1, נכון? מסכימים? בסדר, אז כל בעצם, כל מה שקורה, כל מה שקורה באותו מחזור שעון, כן? כל מה שלא מופרד על ידי רגיסטרים, מתייחס לאותו, לאותו, לאותו שלב. בעצם, תדמיינו לעצמכם כאילו שפה היה רגיסטר. בעצם, הרגיסטר הזה זה output של מערכת אחרת, נגיד שהיא גם כן מצונרת, והיא מזינה לנו את האינפוט. בסדר? אז כמובן, ההזנה צריכה להיות סינכרונית עם הקלוק. בסדר? פשוט תציירו לכם פה רגיסטרים דמיוניים. בסדר? אז בעצם כל מה שנמצא בין, על כל המסלולים, בין רגיסטר לרגיסטר זה שלב, נכון? כי שם יש אותו זמן דיסקרטי N. אז פה יש זמן דיסקרטי N, פה יש זמן דיסקרטי N מינוס 1, נכון? כי זה מתייחס לתוצאות של החישוב הקודם של היציאה N מינוס 1. בסדר? אז לכן אני יודע בעצם לאגד את כל מה שיש בעצם בין הכניסה לכל הרגיסטרים הראשונים שאני פוגש במסלול מכניסה ליציאה, לקרוא לו שלב 1. כל אותם מסלולים אחרי זה, מהרגיסטרים האלה עד לרגיסטרים הבאים שאני נתקל בהם, זה שלב מספר 2. וכיוון שעל כל מסלול יש לי רק שני רגיסטרים, כי זה פייפליין, K פייפליין עם K שווה ל-2, אז אין לי עוד שלבים. בסדר? אז ככה אני מחלק לשלבים. בסדר? שאלות? כן. לא, לא מבטיח. יכול להיות שבעצם שהגרף שלנו היה כזה שאי אפשר לשבור אותו, לא משנה איך נסובב, לא, אי אפשר לשבור אותו בגלל כל מיני אילוצים אחרים. בסדר? בסדר, טוב, אנחנו נראה את זה בעצם נחזור לזה גם קצת בשיעור הבא, בעצם איך לחשב בדיוק את קבועי הזמן של פייפליין. בסדר?